אני מבקש לפתוח במסכת ברכות ותודות. קודם כל, אילן, צדקת. טוב שהזרקורים סנברו אותך ולא ראית את הסומק שעלה בי חיי. אני יכול לומר רק מילה אחת, קטונתי. אני מבקש להודות לתנועת יש גבול, לוועדת הפרס, לבני משפחת ליבוביץ', תודה לכבוד שאתם מתחילים לי. וברכות לעמיתתי, קראת הפרס, חנה פרידמן, כחירורג יש לי תמיד סנטימטים לאחיות חדר ניתוח. ולעת האורחים שמכבדים אותנו בנוכחותם, ואחרונים חביבים, לאשתי אהובה, לידי יקרים, שתמיכתם בי יקרה לי מפז. אני נרגש במיוחד לקבל פרס על שם ישעיהו ליבוביץ', שכן הייתה לי זכות להיות תלמידו באוניברסיטה העברית בירושלים. ובעצם גם היום אני ממשיך להיות תלמידו. כל הספרים שלו מצויים בספרייתי ואני מעיין בהם לא פעם, ובכל שבת בשבתו אני מעיין בספר המונומנטלי שלו על פרשת השבוע ונהנה מזה הנאה רבה. ואם חסר לי משהו, אני פונה ליצירה לא פחות מונומנטלית של אחותו, פרופסור נחמה ליבוביץ', על פרשיות השבוע. אני רוצה לספר לכם על שיעור של פרופסור ליבוביץ' בכימיה אורגנית, זה מקצוע שלמדתי אצלו באוניברסיטה העברית בירושלים. השיעור התנהל באולם הגדול מאוד של האוניברסיטה בגבעת רם, היו כ-300-350 סטודנטים, ובכיתה היה לוח ענק שהסתר על כל הקיר שממול, מקצה שמאל עד קצה ימין, ופרופסור ליבוביץ' הציג לנו תיאוריה מורכבת ביותר, והתחיל לכתוב בצד השמאלי של הלוח, והתקדם במשך השיעור ובנה את התיאוריה שלו לתלפיות בצורה מרתקת, יוצאת מהכלל, נדבך על גבי נדבך, ובסוף השעה, או למעלה משעה כזאת, הלוח היה מלא בנוסחאות כימיות מצד שמאל לצד ימין, הוא הגיע לצד ימין, השלים את התיאוריה שלו, ואז הוא פנה לקהל. הבנתם? היה איזה רגע אחד של שקט, והן מצד כל הקהל הבנו. אז הוא אמר, אני רוצה לומר לכם שזה לא נכון, אבל זה דידקטי. כן, זאת הייתה גדולתו של פרופסור ליבוביץ', שידע להבחין בין חשיבה אנליטית, שהיא אולי יותר חשובה, עצם מהלך החשיבה, מאשר העובדות היבשות. פרופסור ליבוביץ' היו, לא יודע אם כולם יודעים, היו לו לא פחות משבעה דוקטורטים. אני שמעתי אותו מרצה בנסיבות שונות. הוא יכול בקלות רבה להרצות על החידושים האחרונים בקיברנטיקה, כמו על משנתו של הרמב״ם, הרמב״ם את הדמות הארצת במיוחד בשבילו, או על היסטוריה של המדע, וגם על המדרש התימני הגדול. כל הדברים האלה היו שגורים על פיו, ואיזה מרצה. אנחנו שמענו קצת דוגמית פה בסרטים שראינו פה. מימיים לא שמעתי מרצה רהוט כמוהו. נתנו הרגשה שאם היו מקליטים את ההרצאות שלו, אפשר היה להדפיס אותם כמו שהם בטקסט בלי צורך בהגעה. לימים הפכתי לרופא והייתה לי זכות גדולה לשבת עם ליבוביץ' בסימפוזיון. היה רב, פרופסור ליבוביץ' ואנוכי הקטון, והנושא היה דיון מאוד נוקב בהמתות חסד. ונתנו איש את טיעוניו, והייתה לי ההתרגשות הרבה לשמוע מחמאה מפיו של ליבוביץ' אליי על הטיעונים שלי והדרך ההצגה שלהם. וזאת הדעת, בניגוד לדימוי הבוטה של ליבוביץ', כפי אולי התקבע בציבור, כלפי תלמידיו הוא היה קשוב ואמפתי ומורה נפלא, מורה למופת. הבוטות שלו הייתה כלפי אנשי השררה, המושחתים, הדו-פרצופיים. הוא גם רחש בוז עמוק לפשטנות ולרדידות שהוא מצא אצל כל כך הרבה מיריביו. ליבוביץ' היה יהודי מאמין בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. ודווקא בגלל זה קומם אותו השימוש בדת כאצטלה למעשה עוולה. אני מבקש להרחיב קצת בהיבט הזה, דוברתי יותר על ההיבט המדיני שלו, אני רוצה דווקא להרחיב בהיבט היהודי של משנתו והמקורות ומקורות ההשראה היהודיים שלו, כפי שאני מבין אותם, בהקשרים האקטואליים. אנחנו קוראים בספר דברים פרק כ', כי תצור על עיר ימים רבים ללחם אלה לתופסה. לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל
ואותו לא תכרות. ובכן, התורה מציגה לנו חוקי מלחמה, וזה לא היחיד, שלומת חוקי מלחמה, כללים. בשעת מלחמה, במצור, לא במאבק סתם, במלחמה נחרצת שמנסים להכריע את העיר של האויב, אסור לכרות עץ פרי. מה אנחנו רואים? את המתנחלים הפורעים עם הכיפות הגדולות, עם הציציות שלהם מתנופפות ברוח, כורתים עצי זית מני עשרות ולפני אלפי בני מאות שנים. עוברים על צו מפורש בתורה, ועוד בשימוש בתג, בשימוש המתואב של תג מחיר. ליבוביץ' הדגיש לא פעם את ההיבט שאין במסורת היהודית מקומות קדושים. יש רעיונות מקודשים, יש זמן קדוש. לא במקרה איננו יודעים איפה נמצא הר סיני. לא במקרה איננו יודעים מה מקום קבורתו של משה רבינו. הארץ, והוא הדגיש את זה פעם אחר פעם, לא ניתנה לנו כירושה ומוקנית לנו כירושה אינרנטית. אנחנו צריכים לזכות לארץ, ואנחנו נהיה זכאים לארץ הזאת רק אם אנחנו, אם ההתנהלות שלנו בה תהיה מוסרית. והבריונים בנערי הגבעות הם שומטים מאיתנו את הזכאות, את הזכות לארץ הזאת. ליבוביץ' הזכיר זה פעם אחר פעם, עבודת האדמה היא עבודת אלילים. עוד היבט אחד, שוב, שאני מקווה שזה בהשראתו, בהשראת המקורות של ליבוביץ', הוא היחס לזר שהוא הזכר פה כבר. ליחס הזר שנמצא בקרבנו, או כפי שנקרא, הוא נקרא הגר. ואני מבקש לקרוא לכם ציטטה קצרה. חכמינו אומרים, מציינים את זה במסכת בבא מציעא, התורה מזהירה על היחס לגר 36 פעמים, 36 פעמים בתורה. ואני מצטט עכשיו. יותר מכל ציווי או איסור אחר, אין מצווה אחרת בתורה, לא המצווה על אהבת השם, ולא מצוות השבת, ולא המילה, ולא מאכלים אסורים, ולא איסור שקר, ולא איסור גזילה, שמופיעה וחוזרת במספר פעמים כה עצום בתורה, כמו המצוות הקובעות יחסינו לגר. וזאת, מכיוון שבעניין זה נדרש אדם לרסל את עצמו בנקודת התורפה שלו, ביחסו למי שחלש ממנו, ביחסו למי שהוא מחוסר מגן ומחסה. הציטטה מאת פרופסור נחמה ליבוביץ'. ואני רוצה לצטט עוד קטע אחד קצר, שוב מהגיבור הגדול של ישעיהו ליבוביץ', וזה הרמב״ם. כך אומר הרמב״ם על הגישה אל הגר. דע שחובה חייבתנו התורה על הגרים גדולה היא. על האב ועל האם נצטווינו בכבוד ומורה, ועל הנביאים לשמוע עליהם. ואפשר שיכבד אדם ויירא וישמע למי שאינו אוהבו. ועל הגרים ציוונו באהבה רבה המסורה ללב. ואהבתם את הגר. כמו שציוונו לאהוב את שמו, ואהבת את השם אלוהיך. תראו את האנלוגיה. והקדוש ברוך הוא בכבודו אוהב גר, שנאמר, ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. רמב״ם. והנה יש לנו שר פנים שמציג את עצמו כחרד לכל מצווה שבתורה, שמגרש ילדים קטנים שכל הווייתם ישראלית, ושמשלח פליטי חרב אל ארץ גזרה אל מותם. מי כמונו היינו חייבים להיות רגישים לגורלם של פליטים, אחרי כל מה שעבר עלינו לפני שני דורות. דוקטור גל, בדבריו שכל כך אהבתי, ציין שליבוביץ' לא הגדיר את עצמו כהומניסט. לדידו של ליבוביץ', היחס הראוי לזולת לא צריך לנבוע מגחמות אישיות, אלא מצו אלוהי. זהו בעצם הדבר המחייב. הלוואי ויראי אלוהים אחרים, יראי שמיים אחרים שנמצאים בקרבנו, היו מיישמים את ההיבט הזה של יראת שמיים, את הצו אלוהי, לפחות כמו שמדקדקים ושומדים מדקדק עוד מעט בהלכות חמץ בפסח. ליבוביץ' ניבא, וזה הוזכר כבר כאן, שקהות החושים והאלימות יזלגו אל הצד שלנו של הקו הירוק. הנבואה הזאת התגשמה במלואה ובאופן מחריד. אלימות והגזענות הרימו ראש
בכל מקום, במגרשי כדורגל, בתחנות אוטובוס בירושלים, במסעדה ביפו. ואם אנחנו בכל הדורות התרסנו כנגד הגויים שנוהגים באכזריות בנאות היהודי. והנה עכשיו, כשאנחנו שליטים, אנחנו נוהגים כמוהם. אוי לא תבושה. הפרעות של הביריונים, וזה הוזכר כבר בקטע שהועלת לצטט בשבילי, הפרעות של הביריונים בבני המונדים באמת מזכירים לנו תקופות חשוכות מאוד של ערב מלחמת העולם השנייה וערב השואה. הייתי אומר אפילו שיש בזה איזשהו מרכיב של הכחשת השואה, מפני שאם אנחנו עושים בעצם דברים די דומים למה שעשו החוצות החומות בגרמניה, אז אולי זה מין תהליך טבעי, אולי זה לא כל כך, אולי מה שהתגלגל בסופו של דבר להשואה הנוראה, זה מין תהליך טבעי שאפשר להבין איכשהו את ההתגלגלות שלו. מדובר במיעוט, בלי ספק, אבל המיעוט הזה מקבל עידוד ורוח גבית מקהות החושים של החברה הישראלית שאיננה מתעניינת במה שקורה בחצי האחורית שלו, ומהרפיסות הבלתי נסבלת של רשויות האכיפה של החוק, של הצבא, של המשטרה, של הפרקליטות וגם של בתי המשפט. שלטון רשע משתלט על החברה בהשתרת הקיצוניים. וכמה אנו באים במלוא הצניעות שלנו, ארגון שיש לי הכבוד להיות פעיל בו, רופאים לזכויות אדם, ואנחנו מנסים להיאבק במגמה הזאת. אנחנו מנסים לדאוג לזכויות לבריאות שוות לכל אדם באשר הוא אדם. ואנחנו עושים את זה בכמה וכמה אופנים, לממש את זכויות הבריאות האלה בפעילות ציבורית מול כל הגורמים האפשריים, מול רשויות השלטון, מול דעת הקהל הציבורית, מול התקשורת, מול מקבלי ההחלטות למיניהם, מול בתי המשפט. אנחנו חרדים לגורלם של עניים שאינם משיגים לשלם תשלומי השתתפות בתרופות, צריכים להחליט בינתיים לאכול או לקחת תרופות. אנחנו דואגים למצב הבלתי נסבל של פערים בין הפריפריה למרכז בכל מה שקשור להענקת שירותי בריאות. אנחנו דואגים לכפרים בדואים לא מוכרים בנגב שאין להם שום גישה לשירותי בריאות סבירים. אנחנו דואגים לשופטי הרעב ולזכויותיהם. אנחנו עשינו מסע מוצלח ביותר למניעת ניסויים בבני אדם, אותם ניסויים באנטרק שנעשו בחיילים. ויש לנו פעילות רפואית מובהקת. יש לנו מרפאה פתוחה ביפו שבה מתקבלים מאות פליטים וחסרי מעמד ואומללים שאין להם שום גישה לשירותי רפואה והם באים אלינו ומטופלים. ויש לנו מרפאה ניידת שיוצאת כל סוף שבוע, אילן הזכיר את זה, יוצאת כל סוף שבוע לכפר או לעיירה פלסטינאית. ואולי נספח את זה קצת בכמה מילים. אנחנו מגיעים לשם קבוצה של רופאים, אחיות, אנשי רפואה אחרים, מתורגמנים, ואנחנו פותחים מרפאה פתוחה, בדרך כלל בבית ספר או במתנ"ס. במרפאה כזאת אנחנו מטפלים 300-400 איש. אנחנו מחלקים להם תרופות חינם אין כסף. חלק מהמצוקות הגדולות בפלסטין זה העוני המחפיר. אנשים שם אנחנו נתקלים בסיטואציה של אנשים אין להם תרופות לטפל בסוכרת, אין להם תרופות לטפל ביתר לחץ דם. האווירה שנוצרת באותה ימים רפואיים היא אווירה מופלאה. לרבים אנשים שאנחנו פוגשים, רבים אנשים שאנחנו פוגשים שם, למעשה זהו המפגש הידידותי הראשון או היחיד שלהם עם ישראלים. מפני שכל המפגשים של ישראל הם מפגשים ברוטליים ובוטים, אם זה החייל במחסום שבשעה השישית שלו כבר מותש, או אם זה איש השב"כ שמוציא את האבא שתיים בלילה מהמיטה שלו, או אם זה המתנחל שמתנכל להם בזדוניות. והנה הם רואים, אנחנו שוברים קצת את הדימוי המונוליטי של הישראלי הרע, אנחנו אומרים להם שיש ישראלים אחרים, ואנחנו רוצים להגיד שאנחנו רבים, יותר מאשר רבים פה בעולם של צפת. אני חושב שבאמת אנחנו רבים בחברה הישראלית. אולי קולנו לא נשמע מספיק, אבל אנחנו בהחלט רבים. ואנחנו מראים להם אור קטן בקצה המנהרה, יכול להיות אחרת. ובימים אלה אנחנו מצליחים ליצור איזה מיקרוקוסוס מופלא של אחווה, של שיתוף פעולה, של רצון טוב. ושל יחסים נפלאים. אנחנו גם עוסקים הרבה בהכשרה של כוח אדם פלסטיני, בהשתלמויות אנחנו יוצאים אליהם, אנחנו מביאים אותם אלינו, ואולי הדבר הכי חשוב שאנחנו עושים, זה פעילות עקבית ובלתי מתפשרת כדי להפסיק את מערת הכיבוש. תרשו לי עכשיו נימה אישית.
אילן כבר הזכיר קצת, שאני רואה את עצמי כפטריוט ישראלי נלהב. אני שירתי בצנחנים, כאמור, הגעתי לדרגת סגן אלוף, השתתפתי באופן פעיל בשלוש מלחמות ועוד לא מעט פעולות באדמת אויב. אני נפצעתי במהלך השירות הצבאי שלי ושכבתי שלושה חודשים בבית חולים. ואני הוגדרתי על ידי אביגדור ליברמן כסייען טרור נטו. הטענה שאנחנו עורכי ישראל ואנחנו פוגעים בלגיטימיות של המדינה נשמעת הרבה מאוד מחוגי הימין. אני רוצה להגיד לכם שאם יש גורמים שמגנים בחירוף נפש על הדימוי של מדינת ישראל כחברה נאורה, זה ארגוני זכויות האדם. זה יש גבול, זה עבד נגד עינויים, רופאים לזכויות אדם, בצלם, רבנים לזכויות אדם, ארגון סיוע לפליטים, שלום עכשיו ועוד ועוד, והם רבים. אם אני חושב מהו בעצם ההבדל המהותי הבסיסי בין פעילי זכויות אדם לבין אלה שמתנגדים להם, זה לא הבדל בין ימין לשמאל, זה לא הבדל בין יהודים לערבים, זה לא הבדל בין דתיים לחילוניים, זה לא הבדל בין ספרדים לאשכנזים, זה הבדל בין אלה שבליבם הכרה בערך האדם באשר הוא, כבודו וקדושת חייו, לבין אלה שרומסים את הערכים אלה ברגל גסה. זה הבדל בין אנושיות במובן העמוק ביותר של המילה לבין היעדרה. נחזור לישעיהו ליבוביץ', הוא תויג כנביא זעם. אני לא אוהב את התיוג הזה. אני חושב שזעם זו תכונה לא בונה, ולא זאת שאפיינה את ליבוביץ'. ליבוביץ' היה נביא אמת ונביא תוכחה. והתוכחה שלו אקטואלית היום, 18 שנים אחר הסתלקותו, לא פחות משהייתה בימי חייו. ומי ייתן, והאמת הזאת והתוכחה הזאת ידדו בציבור הישראלי, וירעידו לבבות ויביאו לידי שינוי. בנפשנו הדבר. תודה רבה.